זהו צו השעה, חילול קדושת הכותל המערבי, הפגיעה בגיור ובכשרויות ובכל דבר שבקדושה, רגע לפני מחיקת זהותה היהודית של המדינה ופגיעה בערכים ובעתיד ילדינו. נתכנס היום כאיש אחד בלב אחד לעצר תפילה וזעקה שתועבר בשידור חי מרחבת הכותל המערבי החל מהשעה 5:30 במעמד גדולי ומאורי הדור שליטה רק בערוץ הידברות.